אהלן, אז זה החדר בעצם שקיבלנו מאיסטה ופריים קרפט. רצינו להראות לכם את מגוון הפינוקים שנמצאים בו. הנה, שנייה, אוקיי. טוב, הגענו לדירה הנפלאה הזאת. מצד שמאל, זה כנראה מה שהיה פעם בתקופה הקומוניסטית המטבחון. יש לנו פה אינטרקום. חשוב מאוד אינטרקום בבית מלון. יש לנו כאן כספת שלא עובדת. מקרר נהדר. זה הסלון. סלון נפלא. רואים רהיטים מושקעים מאוד. אלכסנדרה. פיצים שפה. כן. מיטה ממש מפנקת. תראה שזה שתיים נפרדות שבאמצע אי אפשר לישון. כן, זה מיטה זוגית בעצם של המקומיים. אוקיי, נעבור לחדר השני. שני חדרים, באמת דירה מפנקת. אופה, אפשר לראות את הסלון היפה כאן. הטלוויזיה פלזמה חדישה עם 3 ערוצים. רואים פה הכל חדש ממש חדש. הקישוט הנפלא הזה אנחנו לא יכולים לא לשים לב עליו, מה גם שהכל נורא נקי, כאילו זה מאוד יפה. שרון. עכשיו גולת הכותרת, השירותים. הנה השירותים, מקום ממש מפנק. ביומיים הראשונים שלנו השירותים לא עבדו, אז אנחנו צריכים לפתוח את המכסה ולהוריד את המים משם. והמקלחת, מקלחת מלאכים. מקלחת נורא מפנקת. זה סוג של ג'קוזי אני מניח, אבל הוא לא מתפקד כג'קוזי. וחובה לציין את המגבות האיכותיות נורא שנותנים לנו פה. רק כמשי, זה משי. כן. קיצור, מלון נפלא. תבואו כולם. מספר מילים לסיום, אלכסנדרה? מנכ"לי איסטה חייבים להגיע לכאן. אם הם ממליצים, אז הם ממליצים, יודעים מה הם ממליצים. אכן.